כבר 6 שנים לפחות. שקר, יופי, מצוין. נתן, בן כמה אתה? 6. כל החיים הוא עובד על התרגיל הזה. אני בגילך כבר הייתי בן 7. אוקיי. נתן עומד לאזן, מקל בוער על הראש במשך 5 שניות. רוצים לראות את זה? רוצים? אנשים חולים. נתן, אל תדאג. תעמוד פה על הכתם דם מהמופע הקודם, יופי. תחייך. מישהו מצלם? יופי, זו התמונה של הבר מצווה למצגת. תרים טיפה את הראש. הוא מחייך? כן. הוא נושם? רגע, חכי. ב5 תמחי כפיים, אחרי שהוא ישרוד. אוקיי. יופי, תרים טיפה את הראש. יופי, מעולה אתה. תשאיר אותו שם. כולם סופרים חזק. 1! 6! 7! חזק! 1 עד 120. אני עושה גם ימי הולדת. מחיאות כפיים לנתן. איזה חמוד. נתן, יופי, היית מעולה. עכשיו תפתח פה גדול. יופי, מעולה. קצת פרופיל. או בדיוק פרופיל לתמונה. קודם זה היה למצגת של הבר מצווה, זה למצגת של החתונה. צלם. לרוחב, אחר כך במחשב, בחקירה, זה נראה יותר טוב. אוקיי. אמא שלו מחזיקה טלפון, אבל לא מצלצלת למשטרה. צלמת, אוקיי, כך שיהיו הוכחות. אתה מתחצח שיניים ממש טוב, אין חורים. רוצים לראות את זה? 5 עד 1. 5! 4, חזק! מחיאות כפיים לנתן!